אנחנו מתמודדות למועצה ביעד, אנחנו 5 נשים, 4 חרדיות, 1 דתית לאומית, ובכוונה גם מכל המגזרים בעיר, וגם הנושאים שאנחנו מייצגות זה באמת לא קשור, זה לא משנה אם את ספרדיה או אשכנזיה או דתית כזאת או אחרת, זה בסופו של דבר, הנושאים, הרבה נושאים, אילת זה עיר של משפחות וילדים, המון ילדים, ואין כמעט שירותים לילדים ולמשפחות, הגינות במצב על הפנים, אין מתנ"ס, אין ספריות, ונכון, אני דתית, אבל זה לא סותר, הדברים האלה צריך אותם. אין כמעט טיפול בנוער, נוער בסיכון, אין כמעט טיפול, אין אפילו מועדון נוער. לזה בדיוק התכוונתי, כשאמרתי שנשים יכולות לקדם את זה, במיוחד נשים חרדיות שיודעות מה טוב לילדים שלהם. גברים לא יודעים להבין את החשיבות של העניין הזה. כי הם לא מרגישים את זה על בשרם, אנשים חוות את זה. נכון. ואין מה לעשות, כשבסופו של דבר דברים שנוגעים אלינו ביום-יום, אז זה הדברים הראשונים שנטפל בהם, מאשר, כי תמיד יש דברים אחרים. אני כל כך מחזקת אותך. אני כל כך מעודדת אותך, זה כל כך חשוב שתלכו לשם, וברגישות ובאצילות תעשו את הדברים הנכונים לעיר למען הילדים שלכם, למען האימהות האחרות, ושתצליחו. תודה רבה.